טוב, שלום, שלום לכולם. קודם כל, שבאמת יהיה לי נשמת החיילים שנפטרו. יומת, תודה רבה. קודם כל, נזכיר את החיילים שנהרגו בפיגוע. שלושה חיילים, שזה יהיה לי נשמתם. אתמול היינו אצל אחת המשפחות שם. זה לא קל. משפחה שכולה זה נורא והיום. זה כמעט ואין עם מי לדבר. כמעט ואין עם מי לדבר, זה לא דבר פשוט. אנשים כרם ביום בהיר, פתאום מודיעים להם באמצע השבת, מגיעים, אומרים להם, הבן שלכם נהרג, השם ישמור. אנחנו עוד שמענו את זה בשבת, עוד לפני צאת שבת. כבר הודיעו לנו את זה, באמצע שיעור הודיעו לי את זה כבר. וזה נורא. זה נורא, שבאמת שקדוש ברוך הוא ישמור את עם ישראל. אבל מצד שני, רבי שמעון, צריך שמח אותך קצת. תדעו לכם שהשיעורים פה במוסיוב של כללות, כל הרבנים פה, מה שזה עושה, אנחנו כנראה לא יודעים מה שזה עושה. אני אגיד לכם רק אצלי, אני דברים קטנים, אבל מסתם אצל רבנים זה הרבה יותר מאשר אצלי. עכשיו התקשרה אליי איזה אחת שהייתה עגונה 4 שנים, ובזכות רבנים כאן ממוסיוב, שהיא שומעת את השיעורים והיא מתקשרת, מדברת עם רבנים, ברוך השם, אחרי 4 שנים זכתה לקבל גט. שממש הגנו אותה, וכמה זה מרגש. התרגשה ממש, היא התקשרה עכשיו, ממש עכשיו דיברתי איתה, ממש עם דמעות בעיניים. אני לא מאמינה. קדוש ברוך הוא שתבח הבורא זה. אני אגיד לכם, אני פעם מתקשר אליי מישהו מהצפון, לא עליכם, שהבן שלו, ילד קטן, נהרג. כמדומה לי, אז הוא טבע. והוא אמר לי במילים האלה, בתוך השבעה הוא התקשר אליי. בתוך השבעה הוא אמר לי, אם לא הייתי שומע את השיעורים שלך לפני זה, הייתי מתאבד. זה המילים שלו. התקשרה אליי פעם איזה בחורה אחת מאשדוד. אמרה לי, בזכותך יש שלום בית להורים שלי. אחרי 20 שנה שהיו אצל יועצים, בזכותי, מה אני קשור פה? לא יודע, שמעו איזה שיעור אחד, התעוררו על החיים שלהם, הכל הסתדר. זה הכל, רבי שמעון. יש עוד הרבה דברים מחוץ לארץ, כמה מתקשרים מחוץ לארץ, מברוקלין, ידוע, יש שם קבוצות של 1,000 איש שרואים את השיעורים, מעבירים אחד לשני, ממש זה משהו מדהים. התקשר אליי איזה מישהו, אומר לי, תדע לך, אני סבלתי מחרדות, הייתי בטיפולים, מהשיעורים האלה הפסקתי את הכל, לא צריך להיות טיפולים ולא כדורים ולא שום דבר, הכל הפסיק. ילד שנשר, וממש היה לו ויכוח עם ההורים, היה נתק גדול. האבא שמע את השיעור, הלך לחפש את הילד, החזיר אותו הביתה. זה השיעור פה שצופים, אני, היה לי עוד רצון, אז דיברתי על זה עם רבי שמעון, אמרתי לו, אולי אני, נראה לי שאני אפסיק, זה קשה להגיע כל שבוע מאופקים. הוא אמר לי, לא כדאי לך, מה שזה עושה פה, הנה, כנראה שהוא צודק, כנראה שהוא צודק. אפילו בית חולים, תדעו לכם, אפילו בתי חולים, שקשר אליי איזה מישהו שאמרו להם הרופאים וכו', והתחזקנו ביחד באמונה וביטחון, ואומר לי, תשמע, מה שאמרו זה הכל שטויות, הכל עבר. יותר מזה אני אגיד לכם, בא איזה מישהו ואמר לי, תראה, ישבנו 3 או 4 חברים, סליחה מכבודכם, מעשנים סמים. תשמעו טוב מה שאני אומר לכם, מעשנים סמים. הוא אומר לי, שמענו את השיעור, במקרה לא יודע איך יצא השיעור, מה הקשר לשיעור? כולנו הפסקנו, כולנו התחלנו לחזור בתשובה. אתה מבין? זה מה שאנחנו לא יודעים. תחשוב, זה רק אלה שהתקשרו, תחשוב כמה לא התקשרו. עכשיו הם באור הגדול. כולם מכירים את רבי משה, כי רבי משה מוזכר בשיעורים, כולם שואלים איזה רבי משה. אמרתי להם, תבואו למוסיוב, תראו את רבי משה. כן, פעמיים. הלוואי. טוב, אז רבותיי, באמת המצב כיום הוא לא מצב קל, כמו שאמרנו. המלחמות, הכל בפתח, משגעים את האנשים, מטמטמים את האנשים. שר הביטחון אמר שהעורף עומד לספוג מה שלא ספג 75 שנה. ככה אמר שר הביטחון, ככה אמר שר הביטחון. העורף עומד לספוג מה שהוא לא מתאר לעצמו, כאילו הוא... רגע, שנייה, רב שמאי. מה שלא ספג 75 שנה, ואנשים בחרדות. תגיד לי, מה אתה חושב שהדברים בידיים שלך? מה, שכחנו את כל המלחמות שעברנו? שכחנו מלחמת יום הכיפורים? שכחנו ששת הימים? שכחנו את הניסים שקורים בכל יום ויום? שכמה יריות יש? וברוך השם, ברוך השם, כמעט ואין, ברוך השם,
גם המעט שיש שלא יהיו. אבל תבינו, בחוץ לארץ כל ירי זה פגיעה, כל ירי זה הרג. כל כדור באקדח, לא צריך לבוא עם M16. כל אקדח זה, זה מישהו הרוג. תראה פה כמה ניסים, מרססים רכבים, מרססים מכוניות וברוך השם. אז יש ניסים, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, רק אנחנו צריכים להתחזק, תראו לכם להתחזק בביטחון, להתחזק באמונה. איך כתוב בקריאת ים סוף? כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו, וכולם שואלים, מה זה מה תצעק אליי? אם לא עכשיו, אז מתי? מה זה לא הזמן? מאחור המצרים, מהצדדים החיות, מקדימה ים סוף, מה עושים? מה לא צועקים לשם? אומרים רבותינו הקדושים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, יש עכשיו מידת הדין מתוחה מאוד מאוד מאוד, ולא עוזר תפילה עכשיו. אז מה כן עוזר? דבר אחד, ביטחון גמור בקדוש ברוך הוא, שעל ידי הביטחון אתה ממתק את כל הדינים. אז איך עושים את זה? דבר אל בני ישראל וישאו. לאן ישאו? כנס לתוך הים. כבודו, הכל בסדר איתך? תגיד לי, הוא מה, לאן לכנס? לים? גלים? איפה לכנס? נדבר עם בני ישראל וישאו, הם זקוקים לזה עכשיו. הם זקוקים שלמידת הדין לא יהיה פתחון פה. מתי למידת הדין פתחון פה? כשאדם בטוח בקדוש ברוך הוא בכל 100%. בכל 100%. הנה עכשיו סיפרו לי, עכשיו ברגע שנכנסתי לפה למוסיוף. אדם שהיה עם אמא שלו בבית חולים, והרופא אמר לה, הרופא אמר לה לבן, אמר לו נשאר לה כמה שעות לחיות. הוא רצה להמשיך, אמר לו אותו אחד, תפסיק, תעצור, אני מוציא אותה. אמר לו, אתה מוכן לחתום? אני חותם, מוציא אותה. לקח אותה ולב הביתה, חיה 7 שנים. תלך עם השם, תלך עם השם והכל יתגשם. זהו, דבר עם השם. תדעו לכם, אדם רואה ניסים, זה טיפול להכל, טיפול להכל, להכל. לחרדות, לפחדים, למחלות, לשלום בית, לחינוך ילדים, להכל. ביטחון, ביטחון, לא לשכוח, ביטחון, זה הכל. אז הגמרא בערכין אומרת, בדף ט"ז, עד היכן תכלית איסורים. הקדוש ברוך הוא שולח איסורים, איסורים לשון ישורים. עד איפה התכלית של האיסורים? אומרת הגמרא, הכניס את היד, הושיט יד ליטול 3 מטבעות, ככה רצה הכניס את היד לכיס, יצאו לו 2. זה תכלית האיסורים. על זה הקדוש ברוך הוא אומר, זהו, גם עבר את האיסורים, הכל בסדר. מה כתוב כאן? מה כתוב כאן? מה, אדם עכשיו רוצה להוציא איזה שטר של 100 שקל, יצא לו שטר של 20 שקל, זה נקרא איסורים? בוא תלך לבית חולים, תלך פה, יש לכם עד הסנקרם, תלך שם, תראה מחלקות של איסורים, השם ירחם. אומר הבעל שם טוב הקדוש, תראה זה מובא בתולדות יעקב יוסף פרשת וישלח, אומר הבעל שם טוב הקדוש, כי המאמין בהשגחתו יתברך, שיש השגחה פרטית על כל דבר ודבר, והוא יודע שכל צעד ושעל והצער הקטן ביותר הגיע לו ברצון השם יתברך. ולמה? שימו לב, כדי לעורר אותו להטיב מעשיו. אומר הבעל שם טוב, ואם הוא ישכיל ויבין מה שרמזו לו בשמיים, משמיים, עזב בייסורים מועטים, מספיק. ואז הוא יתחיל לשנות דרכיו. שמעתם? מה אומר הבעל שם טוב? הקדוש ברוך הוא לא נותן ייסורים בגלל שהוא רוצה להעניש. הקדוש ברוך הוא נותן ייסורים כדי ליישר אותך, לרמוז לך משהו משמיים. אז אם אדם מבין את זה בהתחלה, אז מיד הוא אומר, רגע, רגע, חישוב מסלול מחדש. הבנתי, קיבלתי מסירת המודעה, ריבונו של עולם, ומהקדוש ברוך הוא קיבלת, גמרנו, הכל בסדר. סוגר את התיק, לא קיבלת, נעלה הלאה. אז לכן אדם צריך להתבונן בחיים, להתבונן, לפשפש ולמשמש, תבדוק, רגע, מה, ריבונו של עולם, למה זה בא לי? למה הצער הזה בא לי? כואבת לך היה, תבדוק, אולי אתה לא נותן מספיק צדקה. אם זה יד שמאל, אולי אתה לא מניח תפילין, אני לא יודע, תבדוק. הכל יכול להיות. אולי נתת מכה למישהו, לכן כואבת לך היד. הקדוש ברוך הוא מרמז, חלק תבקש סליחה. כל הסותר לאור של חברו, כסותר לאור של שכינה. וכן הלאה. אולי כואבות הרגליים, תבדוק, אם רגליך לא ממהרות לרוץ לרעה.
שיניים, תבדוק, יש הרבה מה לבדוק בשיניים. לשון הרע, אכילה, הרבה מה לבדוק. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אז תשמעו, אז לכן אדם קודם כל צריך לדעת, ריבונו של עולם, אני תלוי רק בך. אתם יודעים, פעם בא אחד לחזון איש. היה תקופה שהיה מטוסים נופלים, הרבה מטוסים נפלו. אז הוא הגיע לחזון איש. אמר לו, הרב, אני צריך לטוס, אבל אני מפחד. מה אמר לו חזון איש? הוא אמר לו, אתה חושב שמטוס נופל? האדם נופל. כלומר, כשהקדוש ברוך הוא שנגזר על מישהו ליפול, אז הקדוש ברוך הוא מזמן על כל מי שנגזר עליהם ליפול למטוס אחד. ואני אראה לכם שזה כתוב ברבי ירוחם ממיר. דרך אגב, גם בדרום אצלנו זה היה. היה אז תקופה של הטילים, היו כמה שברחו לצפון. איזה אחד ברח לצפון ונהרג שם, בתאונה. רגלוי דבר איניש, אינו נערבינן לי, הרגליים של האדם ערבים לו, איפה שהוא צריך ללכת, שם לוקחים אותו. אז רבי ירוחם ממיר בתקופתו, היו כמה כפריים שעלו על איזה גשר. הגשר קרס וכולם נפלו. לא רק נפלו, כולם נהרגו. אמר רבי ירוחם ממיר, מלך בשר ודם, שהוא רוצה לשמור על פושעים עד קיום גזר הדין, מה הוא עושה? הוא שם אותם בינתיים בכלא. הוא סוגר אותם, עוזק אותם, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. הקדוש ברוך הוא אומר לכולם, לכו תסתובבו לאן שאתם רוצים, תטיילו. ברגע שיגיע הזמן, כולכם תגיעו לאותו מקום שצריכים למות שם. פלא אצל בורי עולם. תגיעו למטוס שצריך ליפול, תגיעו לאונייה שצריכה לדבוע, תגיעו לגשר שצריך ליפול. זה נקרא אצל בורי עולם. לכן הוא אמר להם, אומר להם רבי ירוחם ממיר, אמר, לא בגלל שהם עלו לגשר הם מתו, אלא בגלל שנגזר עליהם למות הם עלו לגשר. בדיוק הפוך. אז אם אדם הולך ככה, ריבונו של עולם, תגזור עליי דברים טובים. אני סך הכל רוצה לעשות טוב, מה אני רוצה לעשות? אנחנו סך הכל באמת אנשים טובים כולם. באמת, יש דברים קטנים, צריך לתקן, אבל באמת כולם רוצים לעשות טוב. אני לא מכיר מישהו שהוא רוצה לעשות רע בכוונה. אולי יש לו דעה אחרת משלך, אבל לא שהוא רוצה לעשות רע. אנשים רוצים לעשות טוב. זה הקדוש ברוך הוא טבע באדם. יש אנשים מסוימים שיותר קשה להם בגלל תיקון שלהם, אבל עקרונית רוב האנשים רוצים לעשות טוב. רוצים באמת לעשות טוב. בפעם אתה רואה את זה בזוגיות, בשלום בית, אתה רואה לפעמים ויכוחים, ופתאום אתה, אחרי שאתה מדבר איתם, היא בכלל לא הבינה מה הוא אמר והוא לא הבין מה הם אמרה. הם כבר חודש לא מדברים, והם לא יודעים על מה אפילו. לא יודעים על מה. רגע, מה קרה? היא לא דיברה על זה בכלל, היא לא התכוונה לזה בכלל. מה אתה אומר? וזה עובד ככה בכל החיים. רבותיי, אבל אדם שהולך עם השם, יבין שכל דבר זה לטובה. איך כתוב פרשת מצורע? כתוב, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. הגענו לארץ, הקדוש ברוך הוא נתן נגע צרעת בבית. בבית, אם אדם עושה דברים מסוימים, אז הקירות שלו מצורעים, מקבלים איזה כמו כתמים כאלה, וצריך להרוס אותם. שימו לב מה כותב רשי, על הפסוק הזה, תראו את רשי הקדוש. אומר רשי, על ידי הנגעים בבתים, נתגלו מטמוניות של זהב בבתים, ללמדך שבתוך הצרה גנוז טוב, אלא שאינו ניכר. שמעתם? אומר רשי, אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא נתן את הנגע שם? תראה, לפני זה חיו שם עמים, היו הרבה עמים שם, קדמונים. אז הם היו מטמינים את הזהב שלהם, לא היה כספת. איפה הם מטמינים את זה? בתוך הקירות. איך זה יתגלה? הקדוש ברוך הוא אמר, בוא נעשה צרעת בקירות. על ידי הצרעת הזאת נצטרך להרוס את הקירות, ואז תתגלה שיש לך זהב בתוך הבית. אם לא, אתה יכול לעבור את כל החיים שלך בלי לדעת שיש לך זהב בבית. אז אתה רואה שלפעמים מה שנראה לך, מה שנראה לאדם רע, זה הטוב הכי גמור שיש. מה שנראה לאדם קושי,
זה הטוב הכי גמור, זה ההצלחה שלך. הפוך. לולא זה לא היית מגיע, איך אמר רבי שמעון בר יוחאי, שרוט אותה גן עלינו, לולא שמצאת בי כך, לולא שראית בי כך, לא היית מוצא בי כך. לולא שראית בי את כל הפצעים, של ה-13 שנה במערה, לא היית מוצא בי כל כך הרבה תורה. ויותר מזה אני אגיד לכם, לפעמים, לא רק לפעמים, תמיד, גם מידת הדין עצמה, המטרה, התכלית הפנימית שלה, זה להביא לך טוב. אבל זה רמוז, זה פרשת בראשית. אתם יודעים, כל פעם שכתוב אלוקים, הכוונה לדין. וכתוב, וייתן לך אלוקים. איך ייתן לך אלוקים? אלוקים זה דין. תגיד, היית צריך לומר, וייתן לך הוויה. מה זה ייתן לך אלוקים? שגם האלוקים, אומרים רבותינו, גם המידת הדין, התכלית שלה זה לתת לך. כמו שעכשיו נותנים לילד קטן, נותנים לו איזה תרופה מרה. והוא בוכה, אבל האמא לא מוותרת, והיא מכניסה לו את זה בכוח לתוך הפה. אומר, האמא, איזה אכזרית, איזה רע. הוא אומר לך, היא אומרת לו, חכה, עוד מעט תעבור לך עד הלקט, עוד יומיים, עוד 3 ימים, ואז אתה תודה לי. זה מה שקדוש ברוך הוא עושה איתנו, ויתן לך אלוקים. אתה לא מבין. יש מצבים שחייב קצת מדי דין, כדי לרפא אותנו, כדי לתת לנו טוב, אז זה חייב לעבור דרך זה. הבן יהוידע מביא את הגמרא במסכת ברכות. הגמרא שמביאה בדף סמך, המעשה הידוע. רבי עקיבא היה הולך עם התלמידים שלו, ולקח איתו תרנגול, חמור ונר. הגיע לאיזה עיירה, לאיזה כפר, מצא להיכנס, לא נתנו לו. אמר להם, רבי עקיבא, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטובה. אז הם הלכו לישון ביער, באה רוח וקיפתה את הנר. אמר להם, רבי עקיבא, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, עושה לטובה. אתה, מה לטובה? אתה ביער וחשוך, אומר הכל לטובה. טוב, בא חתול וטרף את התרנגול. אמר להם רבי עקיבא, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטובה. בא אריה וטרף את החמור, ואותו דבר חזר על זה רבי עקיבא. בבוקר ראו שנכנסו שודדים לעיירה, שדדו את כולם. אמר להם רבי עקיבא לתלמידיו, לא אמרתי לכם שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטובה? ונשאלת השאלה, אומר הרב בן יהוידע, הרב בן ישחי, זכותו תגן עלינו. הוא אומר, אני לא מבין, למה עוד הפעם הוא חוזר ולא אמרתי לכם? כל מה ש... הרי מה היה פה בעצם? רבי עקיבא הבין, רגע, אם באה רוח וחיפתה את הנר, אז זה לטובה. איך התברר שזה לטובה? כי אם הנר היה דולק, השודדים היו רואים אותם. ואם החתול היה טורף את התרנגול, אז התרנגול היה צועק, והשודדים היו שומעים. וכן לחמור היה נוער, והשודדים היו שומעים. קדוש ברוך הוא בא ניקה את השטח. אין נר, אין תרנגול, אין חמור, אין רעש, אין כלום. שבו, זהו. אבל אומר הבן יהוידע, הסוד של רבי עקיבא, לא אמרתי לכם? כלומר, שימו לב, על ידי שאדם אומר, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטובה, אומר הרב, הוא הופך את זה לטובה בפועל. יפה מאוד, זה מה שנכון. כל מן דוד רחמנה, לטעה בביד. הוא אומר, הוא הופך את זה בפועל, זה לא עכשיו, זה לא דיעבד, טוב, יאללה, כפרת עוונות, יאללה, זה יהיה לטובה, לא. הוא אומר, שאתה אומר את זה, אתה הופך את זה בפועל לטובה, אתה הופך את המציאות השלילית לחיובית. למה לא תגיד את זה? קרה משהו? הגעת הביתה, אשתך צעקה עליך? תודה רבה בורא עולם, שזה אשתי ולא איזה מישהו ירה עליי. לא זרקו עליי אבנים. תודה רבה. מה אתה רוצה? זה לא ברכה? פעם בא איזה אחד לרב זילברשטיין. אמר לו, הרב, אשתי, והיא מבזה אותי וצועקת עליי, מגיע מהעבודה. אז אמר לו הרב זילברשטיין, מה הבעיה? אני יכול לעצור את זה. וואי, אמר הרב, באמת? כן, אבל דע לך, זה יוחלף במשהו אחר. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, תראה, נגזר עליך לקבל קצת ביזיונות. קדוש ברוך הוא אוהב אותך, מרחם עליך, נתן לך את זה בתוך הבית, בארבע קירות. אני יכול לעצור את זה, שאשתך לא תקלל, אבל אני לא יודע מה יהיה בחוץ. מה אתה מעדיף? אמרו לו, הרב, תשאיר את זה. אמרו לו, זה מה שקדוש ברוך הוא עשה. מה אתה רוצה? זה בדיוק מה שהבורא עשה. לכן, אדם באמת, ילמד להתבונן. רבותיי, זה רק להתבונן נכון על החיים, זה לא יותר מזה. זה פשוט התבוננות, כתוב בשמות, בפרק חף, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור, אנוכי השם אלוקיך. כל התורה כולה, מה? אנוכי השם אלוקיך. אל תשכח את זה. אל תשכח את זה. תחדיר את זה לתוך הורידים שלך. אנוכי השם אלוקיך. ברגע שאתה תזכור את זה כל רגע, אתה מחזק את עצמך באמונה. אתם יודעים, בפרשת בחוקותיי,
יש לו עליכם את הכללות, נכון? מה הכללה הראשונה בפרשת בחוקותיי? אה? איך? לא, מה הכללה הראשונה בכללות? כן, אם בחוקותיי תלכו זה ה... מה הכללה הראשונה? אם תתבוננו אתם תראו פלא. הכללה הראשונה בפרשה הזאת, והפקדתי עליכם בהלה. מה זה בהלה? אין יותר, אומרים רבותינו, אין יותר קשה מבהלה. אין יותר קשה מאדם שאין לו יישוב הדעת. אדם שאין לו שלווה, שאין לו ריכוז. אין יותר קשה מזה. ולמי יש את הבהלה? בדרך כלל, מישהו הוא לא רואה את השם, אז הוא אומר, וואי, תהיה מלחמה, יהיה פיצוצים. נו, אתה יכול, אם הדאגות שלך יעזרו פה משהו? יעזור לך משהו? איך אמר החכם? כל ימי דאגתי על דברים שלא באו מעולם. אולי יהיה מחלה, אולי... בסדר, מה אולי הזה עכשיו? תחיה, אתה עובד עכשיו, מה, תעזוב תעתי, מה אולי הזה? זה רק גורם צרות. אולי לא יהיה לנו, איך בקורונה, עשו איזה מחקר, רוב האנשים דאגו שבקורונה הם לא יהיה להם מה לאכול. מובן, אין עבודות, אין זה, עצמאים, קרסו, לא ראינו אף אחד שמת מרעב אחרי הקורונה. אולי מהקורונה מת, אבל מהרעב לא. מובן? אז שאלו פעם, זה הבלבול הדעת, הבלבול הדעת זה הדבר הכי קשה שיש, שאלו פעם את החתן של החפץ חיים, שימו לב, החפץ חיים, זה היה בחינת תנא קטן, החפץ חיים היה קודש קודשים, קודש קודשים, אדם קדוש, אפילו דיבוקים שהיו בתור בני אדם, ששמעו שהחפץ חיים צריך להגיע, הם מיד יצאו מרוב הפחד, ושאלו את החתן שלו, תגיד לנו את השבח הגדול ביותר שראית אצל החפץ חיים. איזה נס, איזה משהו שהוא עשה, תגיד את השבח הגדול ביותר. אתם יודעים מה הוא אמר להם? אמר להם, החפץ חיים לעולם לא איבד את שלוות הנפש שלו. זה השבח הגדול ביותר. אדם בלחץ, מלחמות, אדם בלחץ, מחלות, אדם בלחץ, תאונות, יש כבישים, מאחר לה לפגישה, אין לאבד את שלוות הנפש. הכל, תעשי השתדלות. ברוגע. פעם הוא ראה, חפץ חיים ראה פעם איזה אחד מהתלמידים, הוא אמר לו, מה מצבך? אחרי הרבה זמן שהוא לא ראה אותו. אז אמר לו, אותו תלמיד אמר לו, לא היה מזיק אם היה קצת יותר טוב. אז אמר לו, החפץ חיים, מי אמר לך? אם הקדוש ברוך הוא עשה את זה, זה מה שצריך להיות. אם היה יותר טוב, אז הוא עושה לך, היה עושה לך יותר טוב. וזה הסוד של דוד המלך בתהילים כ"א, הוד והדר תשווה עליו. הוד זה בחינת דינים, הדר זה בחינת רחמים, שווה בעיניו. דוד המלך הוא לא התרגש משום דבר. כוס ישועות אסף שם השם יקרא, צרה ויגון מצב שם השם יקרא, לא מתרגש. וזה כל אחד מאיתנו צריך, כל אחד מאיתנו צריך להגיע לדבר הזה. זה היה כוחו של רשבי במערה גם כן, כן? מה הכוח של רשבי במערה? שם קנית אותך באדריך, במערה צורים שעמדת, הוד והדר, אותו דבר אצל רשבי. והוא למד את זה גם מרבו רבי עקיבא. אצל רבי עקיבא כתוב, כל קוץ וקוץ היה דורש תילי תילים של הלכות. אז ראיתי, טוב, יש ביור כמובן על פי הקבלה. הקוץ, הקוץ של היוד זה עולם הכתר. אז הוא היה דורש בעולמות גבוהים מאוד רבי עקיבא. בעולמות מאוד גבוהים. אבל, יש ביור לפי מה שאנחנו מדברים עכשיו. קוץ, הוא עושה בור באדמה. תל זה גבעה. רבי עקיבא מכל נפילה היה עושה מקפצה. כל קוץ וקוץ היה דורש תילי תילים של הלכות. כלומר, מכל נפילה היה, ראיתי פעם שהיה פעם איזה, סיפרו לי על אלוף העולם באגרוף, קראו לו מוחמד עלי. שמעתם עליו? שמעתם עליו? אז תשמע סיפור שאהבתי. הוא יום אחד, הוא, אתם יודעים, שהוא היה נכנס לזירה, הוא היה צריך לתת בוקס אחד או שתיים מקסימום וזהו, נגמר הקרב. אז פעם אחד הוא נכנס לזירה, ועמד מולו אחד, ג'אבר, כנראה כמו הוא, יותר צעיר ונמרץ, הוא נתן לו כמה בוקסים, ומוחמד עלי נפל על הרצפה. והשופט התחיל לספור, 10, 9, 8, אם מגיע לאחד, הפסיד. באחד מוחמד עלי קם, הסתער עליו והפיל אותו, ניצח אותו. אז שאלו אחר כך את מוחמד עלי, שאלו אותו,
איך יכלת לקום מהרצפה? אחרי בוקס כזה שקיבלת במוח, איך יכלת לקום? אז הוא ענה להם תשובה מהממת. אמר להם, הרצפה זה לא מקום לאלופים. שמעתם? איך התשובה יפה. רצפה לא מקום לאלופים. נפלת? קום. לא צריך את מוחמד עלי. יש לנו את המקורות שלנו. כי שבע פעמים יפול צדיק וקם. לא פעם אחת. שבע פעמים. קום. כי הרצפה זה מקום, זה מקום, הרצפה לא מקום לאלופים. צריך לקום. דרך הנפילה אנחנו קמים. דרך הנפילה נהיים אלופים. אז ככה אדם צריך, ככה אדם צריך. עכשיו בתהילים, שימו לב, כתוב, הבוטח בשם חסד יסובבנו. אז ראיתי כתוב שאת החסד לוקחים אותו גם לאחורה וגם לקדימה. מה הכוונה? הבוטח בשם חסד, פסיק, חסד יסובבנו. מה הכוונה? אם אדם בוטח בקדוש ברוך הוא, שכל מה שהוא עושה איתו זה חסד, אז חסד יסובבנו כל ימי חייו. זאת אומרת, קשה לאדם, ריבונו של עולם, באמצע הלילה יש לי פנצ'ר. חסד. מה חסד? חסד. לפעמים הקדוש ברוך הוא יראה לך, לפעמים הוא לא יראה לך. אבל זה חסד. כן. זה הפשט. מודה אני לפניך. מה זה מודה אני לפניך? עוד נדבר קצת על הכרת הטוב. כשאדם אומר מודה, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אני לפניך. זהו. אני נמצא איתך. ברגע שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, מה אנחנו צריכים יותר מזה? הכל, זה הכל, הכל שם. הכל. אז לכן, זה הבוטח בשם חסד סובבנו. עכשיו, היה פעם איזה גנב אחד, סתם דוגמה איך שאדם לא יודע להתבונן יפה על ה... היה איזה גנב אחד שהוא גנב $100. סיפרתי לכם את זה פעם. ולמחרת הוא שבר את הרגל, עשו לו טיפול ועלה $100. אז הגנב הזה אמר, איזה מזל שגנבתי אתמול $100. ומה הוא לא יודע? שבגלל שהוא גנב $100, אז הוא שבר את הרגל והיה צריך לשלם $100. זה מה שהוא לא ידע. אז הפשט, זה כמו, אני אתן לכם דוגמה. כשבא העשיר, אני בא לבקש מהעשיר צדקה. והעשיר אומר לו, תביא לי 50 שקל. העשיר שמח, או אני שמח או עצוב? אני בא לבקש מהעשיר 100 שקל, מהכסף, והעשיר אומר לו, תביא לי 50 שקל. הוא שמח או לא? למה? יפה מאוד. אתה יודע למה? רגע רבי משה. רגע רבי משה, שמתן לך אריכות ימים. אתה יודע למה הוא שמח? אני אגיד לך למה. כי אם העשיר מבקש ממנו 50 שקל, סימן שהוא רוצה להביא לו 100 שקל. ואם הוא מבקש ממנו 100 שקל, סימן שהוא רוצה להביא לו 200 שקל. הקדוש ברוך הוא לפעמים, חס ושלום, עושה איזה משהו לאדם, כדי לתת לו משהו עוד יותר טוב. ואם אדם לא מבין את זה, הוא מפסיד את הכל. מפסיד את הכל, חבל. אם אתם זוכרים, סיפרתי לכם פעם על איזה ילדה שאבא שלה קנה לשרשרת, שרשרת של שקל. ואחרי שבוע אמר לה, תביא לי את השרשרת. לא, אבא, לא, אני לא רוצה. קח את הבובה. לא, אני רוצה שרשרת. תביא לי אותה. לא רוצה, כן רוצה, טוב. שתרצי, תגידי לי. אחרי שבוע אמרת לו, אבא, אני התגברתי, קח את השרשרת. היא מביאה לו אותה, ואז אבא מוציא שרשרת זהב מהכיס ואומר לקחי. הוא אומר לה, שאבא מבקש משהו, הוא רוצה לתת לך משהו יותר טוב. ככה הקדוש ברוך הוא. מנו של העולם אומר לך, שמע, אם לקחתי לך משהו, לכאורה זה נראה לך, אני רוצה לתת לך משהו הרבה יותר טוב. משהו הרבה יותר טוב. לכן אל תתרגש משום דבר. הבן איש חי, יש לו ספר אדרת אליהו, על הפרשיות. הוא כותב פרשת ויקל, הכל נגזר משמיים. שימו לב. אבל מידת העצבות, שימו לב, זו בחירה של האדם. ובא מחסרון אמונה. זאת אומרת, הכל נגזר משמיים. כשאדם עצוב, המצב הטכני נגזר בשמיים. כן, אבל זה שתהיה עצוב, אתה בחרת. זה מה שכתוב, עצביהם כסף וזהב, מעשה ידי אדם.
כל העצבים וכל העיצבון זה מעשה ידי אדם, כלומר זה החלטה של האדם עצמו, החלטתי להיות עצוב. זה הבעיה, לא, זה לא סתם, רק פשוט השאלה איך אתה מסתכל על זה, הכל תלוי במבט. אני אתן לך דוגמה, סיפרנו את זה פה כמה פעמים, שני חיילים שעלו על מוקש וכל אחד איבד רגל. אחד בכה שהוא איבד רגל, והשני שמח שהוא לא איבד את הרגל השנייה. זאת אומרת, זה הכל פה הוא נמצא. אם אתה מסתכל במבט טוב, איך אמר לי זה מישהו שבוע שעבר, שהוא הלך לבקש איזה ברכה מזרה, ויש לו איזה בעיות, בעיות שהוא עומד להתחתן, יש להם איזה בעיה של... אז הוא אומר לי, הגעתי לשם, התביישתי להיכנס. תראו, מה קרה? הוא אומר, ראיתי אנשים הביאו אותם עם אלונקה לשם, ראיתי אנשים, ילדים קטנים הביאו מעוותים, פתאום ראיתי מה שיש לי, זה לא צרה, איך אני אכנס? מה אני אגיד לו בכלל? זה לא צרה בכלל מה שיש לי, זה משחק. מה קרה לו? המצב הטכני נשאר אותו דבר, מה השתנה לו? המבט. בסדר? אז זה מעשה ידי אדם, זה החלטתו. יותר מזה, מתי אדם עצוב? מתי שאדם חושב שהכל זה מעשה ידיו. מעשה ידי אדם. כלומר, אני חושב שאני הפסעתי, אני בגללי, וואי, איזה טעות שלחתי לשם, איזה טעות שאמרתי את זה. אתה חושב שזה אתה גרמת? זה בעיה. אז זהו. זה הפשט, עצבים כסף וזהב. למה? כי הוא חושב שהכל זה מעשה ידי אדם. הוא שוכח שיש מישהו מלמעלה שמסדר את העניינים. הבעל שם טוב כותב שזה הפשט, רשעים מלאים חרטות. אז שואל הבעל שם טוב, אם הם מלאים חרטות, אז הם לא רשעים? תחליט. מלא חרטות, אז לא רשע? הוא אומר, לא, הוא לא מלא חרטות על העבירה שהוא עשה. הוא מלא חרטות מסוג אחר. חבל שעשיתי את זה, חבל שאמרתי את זה, חבל שלא הלכתי לשם. זה רשעים מלאי חרטות. למה? אין להם אמונה בקדוש ברוך הוא שהוא מכוון את הכל. אמרתי, אולי זה הפשט שנקרא חבלי משיח. חבלי זה היום, כל היום אומרים חבל. חבל שעשיתי, חבל שאמרתי, חבל שהלכתי, חבל שנשמתי, חבל שאכלתי. אין חבל. מה שהיה צריך לקרות, זה מה שקורה. לכן כתוב בחז"ל, שימו לב, כל התולה עצמו והצלחתו במעשה ידי אדם, הרי הוא סותם חס ושלום על עצמו שערי הצלחה וסייעתא דשמיא. אדם שתולה את כל ההצלחה שלו, הוא ייתן לי, הוא יעשה לי, הוא יסדר לי עבודה, הוא ייתן לי את התעודה, הוא יעשה, דע לך, אתה סותם את שערי ההצלחה חס ושלום. רק הוא יכול לעזור, רק השם יכול לעזור. וכי האדם יכול לעשות משהו? אדם בכלל לא יכול לעזור לעצמו? היום כאן ומחר, אדם יודע מה יהיה איתו בעוד רגע? אף אחד לא יכול לדעת מה באותו בעוד רגע. הנה, אדם יוצא, עכשיו אני מכיר איזה מישהו ש... אדם יוצא מהבית. יוצא מהבית לעבוד, בום, נופל לרצפה, אירוע מוחי. ברגע, בשנייה. מה קרה שם? לא יודע מה קרה, מה היה שם. החלטה של בורא עולם. נתק בראש, גמרנו. איזה סתימה של איזה... אורג, גברית, לא משנה מה, גמרנו. אז פעם איזה בא איזה אדם לרב שלו, אמר לו, הרב, אני מרגיש תלוש. אמר לו, למה? הוא אומר לו, כל פעם מפטרים אותי מהעבודה. אז אני תלוש. אז אמר לו, הרב, אתה הכי מחובר. לא ראיתי אדם יותר מחובר ממך. אמר לו, אתה מחובר לבורא עולם. אתה יודע מי תלוש? מי שסומך על התלוש, הוא תלוש. מי שסומך על תלוש מזכורת, הוא תלוש. הוא בעצם, הוא שוכח את בורא עולם. הוא חושב, זה יפרנס אותי וזה ייתן לי. פתאום פושטים רגל. ואז רואים שאף אחד לא יכול לעזור לי, אף אחד לא יכול לפרנס אותי. אף אחד לא יכול לעזור. אז לכן, אמרתי, הזמן הזה הוא זמן של התבוננות. אנחנו נמצאים בזמן, רבותיי, יש הרבה מתח באוויר. במתח, כמו שאמרתי, המלחמה בפתח, הכל בפתח. אנחנו צריכים, אם אדם ירים עיניים לבורא עולם, ויגיד לו ריבונו של עולם, רק אתה יכול לעזור לנו. רק אתה יכול לעזור לעם ישראל. ודאי שהצבא הישות שלהם ייתן להם סייעתא דשמיא, אבל אתה זה הכוח. אתה זה הכוח. כבר שאלו את במבצע צוק איתן. צוק איתן. שאלו, או צוק איתן או שומר החומות, אני לא זוכר.
שאלו, לא, צוק איתן, צוק איתן, שאלו את מנהיג החמאס בחוץ לארץ, זה מובא בעיתון של ארצות הברית, דובר החמאס, שאלו אותו, תגידו, אתם עובדים עם שכל? אומר לו, למה? הוא אומר, אתם ראיתם כמה טילים שזרקתם, אתם לא מכוונים. מה, אולי אין לכם טילים מדויקים? תשמעו מה שהוא אמר להם. הוא אמר, הטילים שלנו עברו ניסיונות, והטילים שלנו עוברים מבדקים כל פעם ופעם. אומר לו, אלא, אומר לו, אלא שיש יד בשמיים של אלוקים ששומרת על העם שלו, וכל פעם הוא מזיז את הטילים. עכשיו תשמעו את ההמשך, עוד יותר מזעזע. אז שאלו אותו, אז למה אתם לא מפסיקים? יש יד שמזיזה, זה יותר מכיפת הברזל, נכון? יותר מקל הדוד. אז אם היא מזיזה, למה אתם לא מפסיקים? אתם יודעים מה הוא ענה להם? אנחנו מחכים לרגע שהקדוש ברוך הוא יכעס עליהם. וברגע הזה הוא כבר לא יזיז את הטילים. לכן אנחנו תמיד זורקים. זה מזכיר לכם משהו? בלעם הרשע. בלעם הרשע. הגמרא במסכת ברכות מביאה שבלעם ידע את הרגע שהקדוש ברוך הוא זורם, שנאמר כי רגע באפו. והקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד שבאותו זמן במדבר לא זעם אפילו רגע. הם מחכים שהקדוש ברוך הוא יכעס לרגע אחד על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, בגלל אנשים כמוך. אמר פעם אחד הגדולים, כמה יפה העולם כשמסתכלים עליו מלמעלה, וכמה מכוער כשמסתכלים עליו מלמטה. אם אתה מסתכל על העולם מלמעלה, כן, כמה טוב למי שבורח מהעולם הזה, כמה העולם הזה אכזר למי שרודף אחריו. כשאדם לא רודף אחרי העולם הזה יותר מדי, אתם יודעים, היה איזה אחד, לא עליכם ולא על אף אחד, והנה, מסכן עכשיו, הוא בנה בית, שהוא סיים את הבית שלו, לא הספיק להיכנס אליו, נהרג. כמה אכזר העולם למי שרודף אחריו. צריך לחזור לדורות של פעם, גרו בדירות של עמידר או של עמיגור, או בצריפונים, וזהו, גמרנו, והיה להם טוב. כולם 15 ילדים בחדר אחד. איך גדלו? בריאים ושלמים. היום 15 חדרים וילד אחד. פעם חדר אחד 15 ילדים, היום 15 חדרים וילד אחד. אתה מחפש אותו 3 שעות, איפה הילד? מחלקת עבדות. איפה הילד? מה איפה הילד? אולי, כלומר, אולי בחדר מחשבים, אולי בחדר משחקים, אולי בחדר זה. לא, יש שירותים לאורחים, שירותים לאורחות, שירותים לזה, שירותים... פעם שירותים אחד היה בחצר לכולם, לכל הבניין. אני זוכר, היינו גרים פה, למדנו פה בישיבה. היינו שוכרים פה דירות בכל האזור פה. זה היה ככה, איזה דירות. אני אגיד לך משהו. תשמע, זה הגדול, זה ענק. זה ענק. ענק. תשמע, אני פעם אירחנו איזה... משפחה מתל אביב באו להתארח פה, אז הראש איבא ביקש ממני לתת להם את החדר שלי. אז אמרתי בשמחה, אמרו לי, תעשה לי טובה, תשטוף, תנקה אותו. שטפנו, ניקנו, מה זה עבדנו? שככה יהיה להם הרגשה טובה, היו באים לשבתות. אז הגיעו לשבת, אני רואה את הבן אדם יושב על המיטה, עצוב, כועס, אמרתי לו, מה יש לך, למה אתה עצוב ככה? הוא אומר, לא משנה, אמרתי לו, דבר, אנחנו נעזור לך. הוא אומר, מה זה החדר הזה? אמרתי לו, שתהיה בריא, אני כבר 3 שעות שוטף אותו. הוא אומר לי, זה נקרא לשטוף את החדר? זה חדר ראוי למגורים בכלל? ככה הוא אמר לי. אמרתי לו, תראה, אתה בטח באת מאיזה וילה. הוא אומר לי, בטח. אמרתי לו, לעולם לא יהיה לך טוב. בוא, תכנס, תהיה שבת בחדר כזה. תרגיש, תבטל את העולם הזה. תרגיש שיש משהו מעבר לחומר. מוצא שבת, הוא בא אליי, הוא אומר לי, תשמע, בחיים לא הייתה לי שבת כזאת יפה. פתאום לא התעסקתי עם החומר, לא התעסקתי עם הבלטות, בטון היה לנו, בטון עם גבעות כאלה, אתה יודע, לא יודע מי שעשה את היציקה שם, לא יודע לצעוק אפילו. הוא אומר לי, בחיים לא הייתה לי שבת כזאת יפה. אתם מבינים? אבל היום, לצערנו, בית, יש לך בבית, יש לך מעליות, מדרגות, חבלים, לא יודע מה, בריכה, ג'קוז, מה יש לכם? פעם בקושי מקלחון היה.
איי, אז כמה טוב העולם, כמה טוב העולם למי שבורח ממנו, וכמה אכזר העולם למי שרודף אחריו, ככל שאדם חי יותר בגשמיות. היום יש לך רכבים, הרכבים החשמליים האלה, אתה לא מאמין. לפני, לא מזמן עליתי ברכב כזה, אי אפשר להאמין. אם אתה מזגזג בכביש, הוא אומר לך, הלו, תעצור לכוס קפה, תעייף. תגיד לי, מה יש לך? עם מי אתה מדבר? תעצור כוס קפה. ראית פעם דבר כזה? כן, מדהים. אתה בא לצאת ויש רכב בצד? הוא רוצה, הוא בולם אותך, אין לזוז. אתה לא צריך בכלל רישיון על הרכב הזה. היינו באיזה חנייה, חנייה ממש, עכשיו אתה לא רואה, אתה רוצה לצאת לכביש, אתה לא רואה כלום. הוא אומר לי, מה, אתה לא רואה? אני מסתכל במסך, יש מצלמה מלמעלה, מצלמת את כל האזור מלמעלה. הוא רואה את כל האזור מלמעלה, מבט על. כמו איזה רחפן. אמרתי לו, מה נשאר? הרכב חונה לבד. הוא יוצא לבד מהחנייה. מה נשאר, תגיד לי? מה צריך אותך באוטו? אה? יש לגמרי. אמרתי לו, אתה יודע מה זה? עוד מעט ישלטו עליך מהמחשבים, אתה יודע, מהמשרדים ישלטו עליך. הם יחליטו שהרכב יעצור, הם רוצרים אותך באמצע הכביש. זה היה בינה מלאכותית. טוב, אז רבותיי, לכן האדם צריך ללמוד, נחזור אלינו, ללמוד להודות לשם. רק להודות לשם. כי אם אדם לא יהיה שמח ולא יהיה מאושר היום, אז גם מחר הוא לא יהיה מאושר. איך אמר רבי דוד מיללוב, זכותו תגן עלינו? הוא אמר, למה אין לאדם מה שהוא רוצה? כיוון שהוא לא רוצה מה שיש לו. לכן אין לאדם מה שהוא רוצה. אתה לא נהנה מה שיש לך. אז אף פעם לא יהיה לך מה שאתה רוצה. כי מה שיש לך אתה לא נהנה. לכן כתב הנועם אלימלך, שאדם צריך להיזהר בימי הקושי לזכור תמיד את הימים הטובים. כל הזמן לזכור את זה כדי להודות. כמו אותו אחד שבא ועשה גם מסיבת הודיה, אמרו לו, מה קרה? הוא אומר, שמע, זה עשה תאונה, וזה היה בבית חולים, וזה קם מהמחלה, וזה נפל מהמנוף, וזה וזה וזה. אמרו לו, מה זה קשור אליך? הוא אומר, אלה, זה שעשה תאונה ויצא, עושה מסיבת הודיה. זה שהיה בבית חולים ויצא, עושה מסיבת הודיה. אני שלא עשיתי לא תאונה ולא בית חולים, לא עושה מסיבת הודיה. מה, לא נודה לשם? על זה שאני בריא ושלם? היה פעם איזה רב אחד פעם אמר, רב אחד פעם אמר שגר לידו בשכונה איזה מישהו שמוכן לשלם מיליון שקל רק כדי לראות אותו פעם אחת. אז אמרו לרב, מה זה הגב הזאת עכשיו? הוא אמר להם, האדם הזה הוא עיוור. הוא מוכן לשלם לרופא מיליון שקל שיפתח לו את העיניים שיוכל לראות אותי. אתם מודים על פוקח עבריים? שאל אותם. או שאתה קם בבוקר זה מובן מאליו. אתה מודע, אתה יודע מה זה לראות? מה זה לשמוע? אתה מודע על זה? אומר תודה, בורא עולם. מה אתה חושב, מובן מאליו? מובן מאליו שאתה חי, הנה החיילים האלה, השם ינקום דמם לנו בקרוב. זקנים הולכים בגבול מצרים, בגבול שקט יחסית של מבחינת מחבלים. יותר הברחות של סמים שם הגבול הזה. בגבול בדרום. יחסית שקט. הולכים, אפילו התכתב עם משפחה שלו, אחרי שבת אני מגיע, הכל בסדר. איזה אחרי שבת, איזה לפני שבת. נמצא שם, בום, הפתעות, ירי. אחד בא לעזור, השלישי בא לעזור, זה מאופקים. שם נקום דמו, בא לעזור, כדור בראש, בגרון, אמרנו, זהו. ברגע, בשנייה אחת. אז אנחנו מודים לשם שאנחנו חיים, מודים לשם. כמה צריך להודות? לכן, כל מי שמתעסק בדשא של השני, אז הוא אף פעם לא נהנה מהדשא של עצמו. למה? כי כל הזמן הוא מסתכל מה יש לשני. מה אין לי? אתה יודע מה שיש לך, אתה יודע מה שקיבלת. קח לך חיים ארוכים, חיים טובים יהיה לך. תודה רק לשם, תודה, תלמד לומר תודה. אותה אחת שהתקשרה לה היום, אמרתי לה, תגידי קודם כל 8 פעמים מזמור לתודה. קודם כל. האדם צריך להודות, ללמוד, תודה לשם, משתבח עבור אלעד. פעם איזה בחורה באה, סיפרה לרב, אמר לו, הרב, אל תשאל, מה קרה? אמר לו, הייתי באיזה
עם איזה כמעט לפני חתונה, והוא ביטל. והרב מסתכל עליו, אמר לו, טוב, סיפרת לי חצי סיפור. תמשיכי. אמרת לו, הרב, זה כל הסיפור. הוא אומר לו, לא, לא סיפרת לי שבסוף הוא היה אלים, וגם אם היית מתחתנת איתו, הוא היה מרביץ לך, והיה מתעלל בך, והוא עושה אותך עגונה בסוף. זה לא סיפרת. את זה, כל זה הקדוש ברוך הוא הציל אותך. בחצי הסיפור כבר הציל אותך. אז מה את בוכה עכשיו? לא עדיף שתבכי עכשיו מאשר אחר כך? אני מכיר איזה אחד שביטלו לו חתונה, ממש שבוע, שבוע לפני חתונה. הוא בכה כל כך הרבה, בסוף התברר שיש איתה בעיה. הוא אומר לי, וואי, תודה לשם, תודה לשם. אמרתי לו, מה, נראה לך שהשם עושה משהו רע? כמה צריך להודות? הוא אומר, וואי, אם הייתי מתחתן איתה, אי אפשר היה לגרש, אסור לגרש אישה כזאת, אי אפשר. הנה הרב הגיע, אנחנו נסיים. אז לכן אמרנו פעם, כשכואב לך, ואתה אומר, הו, תוסיף עוד שתי אותיות, מה? דו, הו, דו. זה מה שתגיד. הודו לשם כי טוב, כי לא מחזדו. כי אין אדם עושה דין לעצמו. כלומר, אל תוריד על עצמך דינים. אין אדם עושה דין לעצמו. כשאדם כל הזמן מתלונן, כל הזמן בוכה ומתלונן ומתלונן. תראו בפרשה שלנו, פרשת בעלותך, פשוט הרב, אני אסיים. ויהי העם כמתעוננים, מה כתוב מיד אחר כך? וישמע השם, ויחרפו. הקדוש ברוך הוא לא אוהב מי שמתלונן. ולא יכלו לשתות מים ממרה, למה? כי מרים הם, האנשים מרים, הם מרים. אתם הבעייתים. שהקדוש ברוך הוא בעזר השם, יזכה אותנו מה שכתוב, על פי השם יחנו ועל פי השם ניסו, שזה הסוד והיסוד לכל החיים, שאדם עושה, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, זה לטובתך, אתה עושה את הכל על פי השם, כולנו נגאל ברחמים, אמן כן יהי רצון. אנחנו קוראים בפרשה רבי דוד שלום בן ויקטוריה. איך? בנימין בן זלפה. בנימין זאב בן זלפה.